ותחכו לכל אחד. תנו להם לגבי ניירות, יש מי נשאר קצת ניירות? יש לכולם. כמו שאמרתי, אני אומר גם לכם, זה לא הרצאה, ואני לא מתחייב שזה מה שאני אגיד, בטח לא בסדר הזה, וכו' וכו'. אז תראו רבותיי, קודם כל שבוע טוב. אז כולם יודעים, אולי ינאי לא זוכר את זה, את הסיפור על רבי יוסי לוק. על מה? רבי יוסי לוק. שבאו אליו שני אנשים להעיד אצלו דין תורה, הוא שמע את הראשון ואמר לו, אתה צודק. ואז בא השני ודיבר גם הוא ואמר את ההפך. אז רבי יוסי לא, זה ככה, למה אתה צודק? אז בא אשתו ואמרה לו לרבי יוסי לא, תגיד, שניהם צודקים, אז מי ישלם לך את הוצאות המשפט, את זה הדין? למה את צודקת? כן, למה את צודקת? אז זה בתמצית הדבר בעצם, וזה גם ההצעה יכולתי ללכת הביתה. יכולים לכולנו ללכת הביתה. אבל בכל זאת, פטור בלא כלום אי אפשר. אז אני בחרתי בנושא הזה. לפני שהוא במידה מסוימת בעצמותיי כאש בוערת, והיה צריך, הייתי רוצה שיהיה גם בעצמותו באנשים כאש בוערת. זאת אחת החולרות הגדולות ביותר של השנים האחרונות. זה מאוד אופנתי, לא אמרתי לכם עדיין מה זה, אבל זה לא חשוב. זה מאוד אופנתי, זה חודר לכל החוגים, אני חושב שזה התחיל בצרפת לפני בערך 65 שנים. יש איזה רגליים עוד בעולם העתיק, אצל פרוטגורס, יש דיאלוג שלם של אפלטון, שנקרא תאיטיטוס, שבו סוקרטס מתווכח עם הסופיסט פרוטגורס, למעשה לא עם פרוטגורס, כי פרוטגורס כבר מת, אבל עם תאיטיטוס, שהוא תלמיד של פרוטגורס. הוא מייצג את התזה שאני אדבר עליה עכשיו, והסוקרטס מנסה לסלק את התזה, לפסול אותה, לענות לו, להראות כמה שהיא אבסורדית ומזיקה. אני רוצה לשים את הדגש כרגע על מזיקה. כן. אני חושב שהדבר הזה שקוראים לו רלטיביזם, ולא מצאתי מילה עברית. הסתכלתי במילון גם כן, יחסות זה לא זה, יחסות זה רלטיביטי, לא רלטיביזם. כן. אז אני חידשתי יחסותיות. ודרך אגב, אני אמרתי לחלק מהחברים שלי שזה לא החלק, לא המילה הראשונה העברית שיוצאת לחדש. בעברית, אותה מילה, זמן, משמשת גם לטיים וגם לטנס. אין מילה מיוחדת בעברית לטנס. כשאני כתבתי את דוקטורט על גרימת הזמן, אז היה לי המון טנסס שם, דברים על טנסס. ולא יכולתי להגיד כל הזמן זמן דקדוקי. אז חידשתי זדק, על משקל ברדק, כן, זמן דקדוקי. ואני הולך לבר אילן ואני רואה שסטודנטים ואפילו מרצים משתמשים במילה הזאת שלי. אז לא ביקשתי קופירייט. על כל פנים חידשתי כאן יחסיות בתור רלטיביטי. רלטיביזם. רלטיביזם, נכון מאוד, רלטיביזם, כן. הרלטיביזם הזה, לפי דעתי, אמרתי לכם, הוא חולר. הוא הורס כל חלקה טובה, כמעט בכל השטחים. כמעט בכל השטחים. אנשים איבדו את הביטחון העצמי. במערב אני מתכוון בעיקר, באיראן אין בעיה כזאת. האנשים איבדו את הביטחון העצמי, הם איבדו את הביטחון העצמי לא רק בערכים שלהם המוסריים, ולא רק בעניינים אסתטיים. כן, שהיום אני מתבייש להגיד שבעצם אני יותר טוב מצביקה פיק, מסתכלים על היקום. כן, ברור, אתה אוהב את בטח, זה בסדר גמור, זה לגיטימי. כן, גם בכר זה לגיטימי. כן, אבל צביקה פיק זה לגיטימי, בגלל זה שאוהבים אותו, בגלל שחיים איתו, אני לא יודע מה.
זה אובדן דרך גמור לפי דעתי. כפי שדבורה הסבירה, דבורה אשתי, זה קרא איזה מאמר, ספר כזה, היא אומרת שהפקולטות למדעי הרוח מתרקנות בכל האוניברסיטאות בעולם, ואחת הסיבות היא, יש גם סיבות אחרות, אבל אחת הסיבות היא שהחבר'ה מלמדים, וזה נכון, אני ראיתי את התוכניות שלהם, מלמדים שטויות במדעי הרוח. בספרות, פעם היו מלמדים שייקספיר אפילו לבגרות, היו מלמדים דנטה, היו מלמדים פה, היו מלמדים שם, כן, מלמדים דוסטויבסקי, טולסטוי, היו רק דברים של המאה ה-20 שבימינו, כן, ואיך אפשר לחנך ככה? איך אפשר לאנשים שיהיה להם טעם ספרותי? אז זה מה שהניע אותי לתת את ההרצאה הזאת. אבל מיד אני אקרא בשניכם את הטבע העיקרי של הרלטיביזם. אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם שאתם לא יודעים למה נכנסתם. כן, כן. לא יודעים, גם אני לא ידעתי. כשהכנתי את ההרצאה, כי מתברר שאני לא יכול לדבר על רלטיביזם בכלל, כי יש כל כך הרבה נושאים שבהם הרלטיביזם מתיימר לתפוס. היחסיות מתיימרת לתפוס. באמנות, במוסר, בספרות, בהמון דברים, כן? ובעצם צריך להקדיש לכל נושא כזה ערב נפרד. כדי לנתח מה בדיוק טוענים הרלטיביסטים באותו תחום ספציפי, למשל תחום היופי, כן? ומה אפשר לענות להם או לא לענות להם, מה אפשר לקבל, או לציין בכל זאת לקבל משהו מהתזה הזאת, כן? אז צריך לדבר כל אחד לחוד. טוב, אני לא האיש שיכול לדבר על המון נושאים כאלה, לא מהתחום שלי, ואני לא מבין בהם כלום. וגם אני מבין בהם, אי אפשר לדבר על כולם. אבל הייתי רק צריך להקדיש ערב מיוחד לדיון ברלטיביזם המדעי, שזה הדבר, המילה האחרונה בפילוסופיה של המדע. רלטיביזם מדעי, לא תורת היחסות לאישה. אלא שהתיאוריות המדעיות מתקבלות לא כתוצאה מנתונים ניסיוניים, מלחץ הניסיון, אלא איך אמר את זה קון? קליקות. מקליקות, ממאבקי כוח בקהילה המדעית. זה תמיד היה. זה משהו, אם זה תמיד היה, זה שאלה אחרת. זה שאלה אחרת. מישהו רוצה להיכנס ואין לו לא יודע. טוב, על כל פנים, אז צריך לתת הרצאה לחוד על רלטיביזם במדע, רלטיביזם באמת במושג האמת הפילוסופי, שזה מטפל אפלטון בדיאלקטיקוס, וברלטיביזם האסתטי. האסתטי, בתחום האסתטיקה. כל אחד צריך להרצאה לחוד, אי אפשר לעשות הכל ביחד. מה שאני רוצה לעשות היום, להצטמצם, ואתם חתומים כבר על 3-4 הצעות הבאות. זה לא מוצא חניה. אז אני מתכנן לתת עוד 2 הרצאות, אולי 3. אני מתכנן שמהאמת המדעית והאמת הפילוסופית אני אעשה הרצאה אחת, עוד לא החלטתי. אז אני צריך להרצאה הזאת לתת עוד 2, אולי 3 הרצאות, כך שינה בסך הכל 4. כן? ואני אפזר אותם, מה שתדאגו לאורך כל השנה. כן, כן. אז אתם לא יודעים what you are in for, כן? כן. אבל זהו המצב. והיום אני אדבר רק על ברבע שעה או 20 רגע על דברים כלליים לגבי מה זה רלטיביזם, ועל 2 או 3 ביקורות יסודיות שמוצאים על הרלטיביזם, על היחסיות. בלי לנתח אותם, בלי לראות אותם בביקורות האלה עד היכן כוחן מגיע, כי זה טעון לחוד, כן? אבל שתדעו, שנדע כולנו על מה מדובר,
ושאר הזמן, בערך יהיה אני מניח שעה, שעה ורבע, שעה ועשרים, אני רוצה להקדיש לרלטיביזם המוסרי שזה הנושא שלו. אז עכשיו ההקדמה, המבוא הכללי. המבוא הכללי, יש לכם פה את התזה הרלטיביסטית למעלה במספר אחד, אני קורא לה R. התזה אומרת ככה, הניסוחים הם כולם שלי, כן? רלטיביסטים שונים מנסחים דברים שונים, אני מציתי את זה. הדברים החשובים, אני קורא להם O, for objects, כן? והם, האמת, דרך אגב, אעשה הפסקה קטנה, האמת שאני מדבר עליה היא לאו דווקא האמת המוחלטת, אלא דווקא האמת אחת ויחידה, המוחלטת, אלא גם ההסתברות. היום יש בני אדם מאמינים, וביניהם גם אנוכי, שהמדע לא יכול אי פעם להגיע לאמת הסופית, לא בעובדות, ודאי לא בחוקים, בוודאי ובוודאי לא בתיאוריות. כל מה שהוא יכול לעשות, וזה לקחת בעיקר פופר כמובן, הוא להתרחק במידת האפשר מהשקר. להתרחק במידת האפשר מהשקר. אז עם בן דיבר, אנחנו יכולים להתחיל בדיוק מומחה לחולרה, לא? הוא ראש המחלקה בשניידר. אבל לא לחולרה. לחולה טוב. אבל איפה הוא? הוא מחזיק את האוטו על הגב או מה? הלך להתייחד ממרבית. תמשיך עד תמשיך. טוב, אז ברונה רבותיי, אז כן נדבר על אמת, נדבר על אמת הסתברותית, שזה יש, המדע יכול להגיע לזה, כן? ההצדקה, כל הפרטים האלה נמלא כשנדבר על הפילוסופיה של המדע בהקשר הזה, כן? ובכן, הדברים החשובים, האמת או תחליפים של האמת, הסתברות, הצדקה, הידיעה, תמונת העולם כפי שהיא מצטיירת באופן פשוט, באופן ישיר על ידי החושים שלנו, כן? המדע, תצפיות, חושים, תיאוריות מדעיות, המוסר, היופי, תזות פילוסופיות, או עוד, אני לא יכולתי לראות את כולם, כולם, התזה היא שכל הדברים, כל אחד מהדברים האלה אינו עומד לכשעצמו, אלא יש תמיד להבין אותו ולהעריך אותו ביחס, כן, ביחס בתור פונקציה של, לכן לקחתי F, בתור יחס, פונקציה של מסגרות, נקודות ראות, תרבויות, חברות, קהילות, קבוצות של בני אדם, מקומות, תקופות, מערכות מושגים. לא קיימת מערכת אוניברסלית, זאת התזה, שיש לה עדיפות אובייקטיבית הניתנת, והיא ניתנת לאימוץ על פני האחרות מטעמים רציונליים. זה דרך אגב חידוש גדול, כן? כן, כל הפילוסופים הגדולים ברוב השנים, חוץ מהסקפטים ואחרים, להזכיר אותם עוד מעט, אז הם האמינו שאפשר איכשהו להגיע לאמיתות מוחלטות בכל השטחים האלה. בצורה זו ובצורה אחרת. ושהכושים באפריקה שחושבים שלאכול בני אדם הם מוסריים, חברים שלך, איך קוראים להם? קניבלים, לא? נכון? כן, חושבים שזה מוסרי. אז הכושים האלה, כמובן זה לא קרה אצלם סתם ככה, הם לא קמו בבוקר יום בהיר אחד ונהיו קניבלים, כן? או שלא קמו ביום אחד בבוקר ואמרו בואו נפסיק להיות קניבלים, כמו שעשינו כנראה כל האחרים. יש ודאי נימוקים כלכליים דתיים ואחרים בעניין זה, אבל זה לא משנה את העובדה, כן? שכולנו חשבנו שהם טועים, שזה לא מוסרי לאכול בני אדם.
נכון, בישראל אנשים אוכלים אחד את השני, זה לא מפריע, כן. הורגים בלי לאכול. כן, זה לא מוסרי לאכול בני אדם. סתם הורגים. כן. אז זה לא פשיטה, הסובייקטיביזם במובן זה הוא א', דבר חדש בכוח שלו, בהיקף שלו, בתפוצה שלו, וב' הוא דבר נורא אופנתי. לדבר נגד הרלטיביזם בשטחי המוסר, מה זה? להם יש את המוסר שלנו, להם יש את המוסר שלהם, מה יש? אנחנו חושבים שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, לא החמאס חושב ששייכת לעם החמאס. כן. אין כאן, לפחות אין מידה משותפת. כן. אז זאת היא התזה הרלטיביסטית, זה בעצם לא תזה, אלא היא אוסף של תזות בשטחים שונים, באסתטיקה, במוסר, באמת, במדע, בכל מיני דברים כאלה. זאת היא התזה הרלטיביסטית. כפי שאמרתי לכם, בן זה לא היה פה, אז אני מזכיר לך עוד פעם, שתדע שאתה צריך לעבור 3-4 פעמים. אני היום רק נותן מין מבוא כללי של רבע שעה, או 20 רגע, החל מעכשיו, אל תספרו לי את המבוא למבוא, כן? ואחר כך אני אדבר רק על רלטיביזם מוסרי. על רלטיביזם יחסותיות מוסרית. על היופי לא תדבר. מה? על היופי לא תדבר. היום לא, אבל אני רוצה את ההרצאה לחוד הזה. הרצאה לחוד על היופי ועל האומנות. אבל להיכנס לזה, זה מוקש גדול. אתה יודע שאני גיבור. שזה אמר. אני גיבור, כן. אריה. אוהב לעלות על מוקשים. אז ראו נא רבותיי, באופן כללי זאת היא התזה הרלטיביסטית. אפשר עכשיו לעשות דבר כזה, להציב במקום F משהו מסוים, ובמקום O משהו מסוים, ולראות איזה תזה מתקבלת. למשל, תציבו במקום F, אני יודע, מה כתבתי לעצמי פה, תציבו במקום F פה, יופי. לא, לא יופי. סליחה, לא בתור F, בתור O. יופי, כן. ובתור F תציבו תקופה. תקופה. נו, אז תחשבו את הנשים, את הברביות עם הנשים היפות שלו. אז תקבלו את התזה הרלטיביסטית. זה תזה רלטיביזם אסתטי, הנושא האו-אסתטי, ביחס לתקופות. אפשר כמובן לעשות את זה גם ביחס למקומות. מה שנחשב אצלנו זה יפה, ובמקומות אחרים לא נחשב יפה, אנחנו יודעים את זה. כן, זה לא חידוש גדול. בדוגמה אחרת, אם תציבו במקום O למשל, כן, אמת, את מושג האמת, ובתור F תציבו אדם פרטי, אז תקבלו רלטיביזם, כן, של מה? של האמת, כן, באיזה מובן שאמת צריך מאוד לדבר עליו, ביחס למה? ביחס לסובייקט. לסובייקט אחד. לפי דעתי, לא צריך לקרוא לזה רלטיביזם, והזכרתי את זה רק כדי להבחין בין רלטיביזם דבר אחר, זה צריך לקרוא סובייקטיביזם אפיסטמולוגי, או סובייקטיביזם קוגניטיבי. כי אתה לא מייחס את זה לחברה או לקהילה או לציבור של אנשים או לתקופה שבה אנשים חיים, אלא אתה עושה לכל אחד שהוא עושה לו שבת לעצמו. שהוא יחליט מהי האמת. כן, שהוא יחליט מהי האמת. המדעית על תמונת העולם, כן. אז הנה לכם כמה דוגמאות. עכשיו אני ריכזתי בקיצור נמרץ, ובזה אני מסיים את ההקדמה הכללית. ריכזתי 3 ביקורות עיקריות שצריך להגיד אותם על העניין הזה, צריכים לקרוא 2, ייתכן שהשלישית היא הרחבה של 2, זה לא משנה. הביקורת הראשונה היא כמובן שהתזה הרלטיביסטית פועלת נגד עצמה, כי אם כל דבר הוא יחסי, זאת אומרת שיש אפים שונים שבהם הדבר הזה איננו נכון, זה הכרחי. כי אם בכולם היה אותו הדבר, זה לא היה יחסי.
נכון? תיקחו דבר מסוים, כל דבר, אם הוא יחסי, אז באפים שונים, בקהילות שונות, בתרבויות שונות, כן? הוא שקרי. זה חל על כל התזות, כולל את התזה הרלטיביסטית. לכן התזה הרלטיביסטית, אם היא נכונה תמיד, היא שגויה. היא טוענת בעצמה שהיא שגויה. אבל זו קבוצה שלא מכילה את עצמה. בדיוק, זה יביא אותנו, כשנדבר לעניין הזה, כמובן לפרדוקס לראסל. כן, הפרדוקס לראסל עם קבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמם, וכיוצא באלה דברים. אבל תראו על מה מדובר פה. פרימה פאקה, ונראה מה תשואות, אגב הפרדוקס לראסל הוא רציני, לא פתרו אותו באופן פשוט. אלא צריך לשקול אם התשובות שהוצאו לפרדוקס לראסל, זה גם תורת הטיפים או דברים אחרים, כן? תופסים גם במקרה הזה. זה טעון עיון גדול, וזה אני אעשה וכשאני אדבר על האמת באופן כללי. הפוינט הוא שפרימה פאקה, במבט ראשון, הרלטיביזם פועל נגד עצמו, אם הוא אמיתי או שקרי. ככה שיש בו סתירה. זה דבר אחד. דבר שני, ביקורת שנייה, בואו לא נדבר על נכונות, נדבר קצת מבחינה פרגמטית, למה זה מוליך. אז זאת הנקודה השנייה, אני חושב ששומע אצלכם, שזה מוליך לתוצאות קטלניות, בעיקר בשטחי האמת והמוסר, אבל גם בשטחים אחרים, כבר לא נדבר על יופי, שכמובן כן, מה שזה עושה, שמושגים כמו אמת או טוב, הופכים לעניין של, לא יודע, של תיאורים, שאי אפשר למתוח עליהם ביקורת אובייקטיבית, כן? שהתבונה איננה תופסת לגביהם, כן? שהשיטה של להפריך דברים אינה תופסת עליהם, זה מוביל לניהיליזם. למעשה זה מוביל שני שלבים, קודם כל זה מוליך לסובייקטיביזם. שאומר, רגע, אם זה ככה נכון, אז באמת למה לא נגיד למה רק חברות ותקופות, למה כל אחד לא יחליט מהו המוסר? כל אחד לפני עצמו. לא, אם כל אחד לפני עצמו, אז סתם מתחלק, זה מוליך לניהיליזם. כן? אז רבותיי, זאת היא הביקורת השנייה. הביקורת השנייה היא לא לגבי הנכונות, אלא היא ביקורת פרגמטית. לגבי מה התוצאות שאם אתה לוקח את הרלטיביזם ברצינות, והתוצאות האלה הם לא על הנייר, אלא רואים אותם בחינוך, במה שקורה, והכל מותר, והכל מותר גם מבחינת ההתנהגות, והכל מוכר גם מבחינת המחשבה, והכל מותר גם מבחינת איזה סוג של הצגות ללכת. או לאיזה סוג של סרטים ללכת. כן, כן, זה הכל מותר, כן. אז זה קטלני והרסני. ואת הנקודה הזאת אני מרחיב, אני מותח אותה בתור נקודה שלישית בדרך הבאה, כן, כן. קודם כל אני מעיר כבר אצלכם, צריך להיות כתוב, אני לא זוכר אם כתבתי את זה, שהעניין הזה, הרלטיביזם הזה, מוליך, מבחינת התוצאות הפרגמטיות, מוליך לפסיביות. למה תשנה את הקיים עם כל דבר אחר, הוא שווה לך בדיוק כמו הקיים. אז זה מוליך לפסיביות, ובסופו של דבר לסטגנציה, לשגרתיות. זה דרך אגב דבר קצת פרדוקסלי. כולנו חושבים שהרלטיביזם, בגלל שהוא פותח המון אופקים, פותח המון אפשרויות, אז זה הולך להתקדמות. להפך. כן, זה לא הולך להתקדמות. אני לא רואה למה תשנה את הרמה המוסרית שלך, או למה תשנה את הטעם האסתטי המחורבן שיש לך, כן? או למה תשנה את התיאוריות המדעיות על דבר הפלוגיסטון, או את התיאוריות הרפואיות על דבר אני לא יודע מה,
על דבר הלב, לא כמשאבה, אלא כמו שחשבו פעם בתור מקום שנשרפים החומרים, כן? בתור בית חרושת, כן? אז למה לא נקבל את זה? הם כולם נכונים באותה מידה, מה יש? כן? בכלל, למה משקיע במחקר מדעי? זה מותפרק, בדרך אגב היום טוענים את זה. טוענים כל מיני חבר'ה שהכספים של ממשל ארצות הברית ובכלל ממשל הארצות המתקדמות, שמספרם פוחד והולך דרך אגב, כן? אז הם משקיעים במקום, כולל מדינת ישראל, במקום להשקיע בעניים או בדברים כאלה שבתי נחוצים, אני חושב שלא אומר שלא, אבל משקיעים בטיסה לירח, כל מיני טכנולוגיות שמה ייתנו לנו, ובכל מיני פיתוחים מדעיים שמה ייתנו לנו, שאלה טובה. אז זה הנקודה שאני חושב שעשיתי אותה אצלכם, אבל אני עשיתי הרחבה לנקודה הזאת, שאני חושב אותה בתור נקודה חשובה, ויש לפסול, זה חלק מהנקודה הקודמת, או נקודה בפני עצמה, וזה לא, האמת היא שלא כך אכפת. עושים את זה הכל יחסי. לא כל כך אכפת, אם זה חלק מזה או חלק מזה. הפוינט הוא שהרלטיביזם הוא ביטוי במידה מסוימת של עצלות, של חוסר נכונות להשקיע. זה ביטוי לעצלות וחוסר נכונות. רבותיי, כדי לשמוע מוזיקה טובה, כמו שצריך, אפילו בערך, צריך להשמיע בריכוז. אין מה לדבר. צריך לשמוע בריכוז. כן? כן? אנשים מתעצלים. כן? להשקיע בעניין. כן? עוד, אני יודע, קחו את המושג. אני מדבר עליו בהרחבה עוד מעט. כן? כדי להיות מנש. כן? אתה צריך להשקיע בדיכוי האנוכיות שלך, בדיכוי האדישות שלך, בדאגה ובהתחשבות בזולת, לא ככה עיניי. בדאגה ובהתחשבות באנשים אחרים, כדאי להשקיע בזה, נכון? והנה, אנשים לא חושבים, מתעצלים ולא מוכנים להשקיע, לוותר על הנוחיות שלהם, במידה זו או אחרת, כן? וככה זה נראה. יש פחות מנשן. כמה שאני רואה את הסביבה, כן. אפילו כשאני מסתכל בראי אני לא רואה אחד. גם יש פינות. אז ראו נא, רבותיי. אני יודע כל דבר אחר. קחו את מידת ההשקעה כדי לעשות איזה תגלית מדעית, וזה לא משנה פה מפיזיקה, או כל דבר אחר. זה דרוש שנים של לימוד, השקעה, ודרוש שיהיה במידה מסוימת, אני לא יודע גם בן שיסכים איתי, אבל אני חושב שזה דרוש שיהיה בעצמותיך כאש בוערת. אם זה לא בעצמותיך כאש בוערת, אז אתה לא תשקיע את הדבר הראש, הסיכויים שאתה תשקיע ותגלה, תשיג משהו, הם קטנים מאוד. הרלטיביזם אומר לכם, כולם אותו דבר, אז למה כמעט להשקיע? אז למה להשקיע? זה ביטוי או זה הולך יחד, או איך שתרצו להגיד, עם עצלות מחשבתית, ועצלות פעולתית, ועצלות מוסרית מסוימת, כן? אני יודע, חז"ל אומרים, לפום צער אגרא, לפי מה שאתה משקיע, ככה השכר. צער במקרה זה לא שאתה מצטער, אלא השקעה שם, כמה אתה תורח, תראה, מה אתה תורח מכעניין הזה. אז אני חושב שדבר כבר צדדים בזה. מה אתה חושב, יקחו לך מהשמיים? שתהיה מנש, תחל מהשמיים, שאתה תגלה את הפניצילין, או שתגלה איזה דבר אחר, כן? נכון שהיה לך מזל, אני לא יודע, התגלה פניצילין, אני קראתי שהיה אלמנט גדול של מזל בעניין הזה, אבל זה היה תוצאה מהרבה מאוד שנים של כל מיני דברים אחרים. כן, חיפוש, תופעות, אינפקציות וכל מיני דברים כאלה, כן. אז ברור בהחלט
שבאמת אם אין צערה אין אגרה, והרלטיביזם מעודד את העצלות הזאת. יש אומר בין כה וכה אין דברים בעלי ערך, הוא גם נובע מהעצלות הזאת. אולי כדאי יותר טוב שהיחס בין יחסות לבין עצלות רוחנית, מחשבתית, מוסרית, אנושית, היחס הזה הוא דו-סטרי. מה? דו-סטרי. מצד אחד, בגלל שהתזות הן כאלה ששום דבר הוא לא טוב, יותר טוב מהדבר השני, יותר נכון, כן, יותר מוסרי, יותר יפה מהדבר השני. אז מבחינה זאת, כן, הרלטיביזם מזין את העצלות הזאת. מצד שני, העצלות הזאת היא האטרקציה שיש לאנשים מסוימים כלפי הרלטיביזם. שאם תחשבו על הרלטיביזם, אני על זה אדבר, בכל תחום אני אדבר על זה לחוט. כל אחד בשלוש או ארבע הצעות, שאני אתן לדבר בכל אחד לחוט. אבל מה שאני רוצה לומר הוא שזאת היא הדרך הקלה בכל המקרה. שאין מקרה שאתה לא תעשה, זאת הדרך הקלה. עכשיו אני עובר לנושא של ההרצאה של היום, והוא היחסיות המוסרית. ובכן, כפי שתראו גם בגיליון שלכם, סליחה. כן. אין איזושהי מילה טובה לאקטיביזם? יש, בוודאי. נתחיל בכל אחד לחוד. בינתיים נקרתי שני דברים. אני חושב שתשאיר לסוף. לא כדאי, כי יש הרבה מה להגיד כבר. כן, כן. אני... אלה האלטרנטיבות הפחות תובעניות, שדורשות פחות השקעה. זה טבעי, לא? אגב, מותר לי... כן, בבקשה. מורה שלי למתמטיקה בטכניון אמר שהתכונה הכי חשובה של מתמטיקאי זו עצלנות. זה דבר אבל במובן אחר. שבגלל זה הוא הולך לדברים כלליים ולא... טוב, זה עניין. אני רוצה לעבור בכל זאת לרלטיביזם וליחסיות המוסרית. כפי שאתם רואים בגיליון שלכם, חילקתי את התזה הזאת לשתיים. לתזה העובדתית, קראתי לה עין, ולתזה הנורמטיבית, שקראתי לה נון, תפקוד נורמטיבית. חילקתי אותה לשניים. לתזה הנורמטיבית, אני קורא גם תזה מטה-אתית, זאת אומרת, מה שלפני האתיקה, כמו מטאפיזיקה, כן, לא כמו מטאלורגיה, מטאלורגיה דומה, כן, אבל אולי כדאי להעיר איזה הערה, המינוח לגבי מה זה מטה-אתיקה הוא מינוח שאני במחלוקת, ואני לא רוצה להיכנס לכל הפרטים, כי בסופו של דבר בכל זאת שאלה מינוחית, אבל בסך הכל המטה-אתיקה איננה אומרת לך איך להתנהג, איננה אומרת לך איזו נורמות אתה צריך לבחור, אלא אומרת לך מה זה נורמה מדעית, מה זה נורמה מוסרית. זה מטה-אתיקה. מטה-אתיקה זה דבר שנושא, זה מדע אם תרצו, או תחום, שהנושא, המחקר שלו זה האתיקה. כן, מה זה נורמה אתית, מה זה חובה, מה זה רשות, מה זה ערך, דברים כאלה. ובכן, התזה העובדתית, עין, ואני אדבר עוד הפעם, לא על רלטיביזם בכלל, אלא על רלטיביזם מוסרי, היא כמו שכתוב אצלכם בדיוק, והיא אומרת שככה, נקרא לכם, כן? כן. איפה זה היה? אז תזה העובדתית, כן. זה עובדה שחברות שונות, תקופות שונות, תרבויות שונות, כן, כן, כן. יש ביניהם חילוקי דעות יסודיים, עמוקים ונרחבים בשאלות מוסריות, יותר ממה שיש להם
הסכמות ביניהם, בעיקר כשאתה מדבר על פני, זאת אומרת, אתה משווה תקופה לתקופה, על פני תקופות, או על פני קהילות, או על פני מחוזות, או על פני תרבויות. בכל אחד מהמקרים האלה, חילוקי הדעות בשאלות מוסריות, בשאלה מהן הנורמות, בשאלה מהם השיפוטים המוסריים, הם עובדתית, אני לא יודע מה כך צריך להיות, אבל זה עובדות. זה עובדות. כן. אני הולך למסעדה פה, אז אני משתדל לאכול כשר. על כל פנים, אני לא מזמין בשר של ילדים קטנים. אתה שומע? אתה מסודר. אני לא מזמין בשר של ילדים קטנים. כן. אבל תראו, קניבלים, מה זה? כן, והם חוגגים, לא? הם עושים סדר גדול, הם משלים ואוכלים את השבויים או דברים כאלה. טוב, אתה יכול לומר שזה נובע מזה שהיה להם מלחמות והיו צריכים להפחיד את האויבים שלהם. לא מספיק להפחיד שתהרוג אותו, מספיק גם שתאכל אותו. היה גם כל מיני אמונות דתיות שהכוח שלו, בעיקר הכוח המאגי שלו, אם תאכל אותו, יעבור אליך. תאכל את הלב שלו, תהיה אמיץ. תאכל את המוח שלו, תהיה חכם. כן? היו לזה כל מיני סיבות, היה גם סיבות של רעב, לא היה מה לאכול, אנחנו אחד השני, מה אפשר לעשות? שבורי אונייה, והיא נידחת, מה הם עושים? כן. אז כן. כל זה יכול להיות נכון ויכול להיות לא נכון, אני לא יודע. אבל זה אי רלוונטי. כי בסופו של דבר העובדות הן בלי להיכנס מה הסיבות שהעובדות הן כאלה. העובדות הן שיש חילוקי דעות מוסריים רציניים מאוד בחברות וקהילות שונות ותקופות שונות. זאת עובדה, ואני לא אכנס לשאלה הזאת. אז זאת היא התזה המוסרית העובדתית. התזה המוסרית המטה-אתית, או התזה המוסרית הנורמטיבית, שכתובה אצלכם בהמשך, אומרת ככה, כן? שהאמת, ההצטברות, ההצדקה, אבל לא של אמיתות מדעיות, אלא של שיפוטים מוסריים, אינה יכולה להיות עקרונית, מוחלטת או אוניברסלית, אלא היא בהכרח יחסית לנוהגים של קבוצות, והבחירה בקנה מידה מוסריים שונים איננה ברוב המקרים רציונלית. שם קורא איזה פאנצ'ר, זה בחירה רציונלית. כן, ברוב המקרים היא לא בחירה רציונלית, כן? ולפעמים למסגרות מוסריות בכלל אין מידה משותפת. זה not commensurable, כמו שקטעים שנמצאים במספר ממשי הם לא בעלי מידה משותפת, הם קטעים רציונליים. אין להם מידה משותפת לעניין הזה, וזה מטבעם של דברים. ואני שואל את עצמי קודם כל את השאלה הפשוטה הבאה. שואל את עצמי, ניקח את התזה ונתחיל מהסוף, מהתזה המוסרית המטה-אתית. למה לחשוב שהיא נכונה? איזה ראיות לוגיות או אמפיריות יש לך לתזה המטה-אתית? היא מתקבלת על הדעת. תראו מה שקורה. אם הרלטיביסט היה אומר, תשמע, אין בכלל נורמות מוסריות, כן? אז הוא היה ניהיליסט, הוא לא היה רלטיביסט, כן? אם היה רלטיביסט אומר, יש נורמות מוסריות, אבל לא ניתן לאנשים להכיר אותם, זה מחוץ לתחום ידיעתנו, אולי הקדוש ברוך הוא יודע, אבל אנחנו לא יודעים מהם הנורמות המוסריות, אז הוא היה סקפטיקן. העמדות האלה עוד איכשהו מתקבלות על הדעת, אבל מה הרלטיביסט אומר? הרלטיביסט אומר ככה, שיש נורמות מוסריות, הוא לא אומר שאין. זה 3 סימני קריאה מה שאני אומר עכשיו. אני צועק כל הזמן, אז אני יכול להרים את הכל עוד יותר, כן? אבל הפונטו הרלטיביסט לא אומר שאין נורמות מוסריות. כן.
ושל שיפוטים מוסריים הם לא מוצדקים. הוא לא אומר את זה. הוא אומר, יש אלה הם שונות מחברה לחברה. מתקופה לתקופה. ולכן? כן, כן, הוא לא אומר שאין. אני רוצה לומר שאם בן אדם סבור שאין מוסר בכלל, שאנחנו חיות ושיקולים מוסריים לא נכנסים כאן, אז אני לא אומר שהוא צודק. אני האחרון שיגיד שהוא צודק. אני לא חושב שאנחנו חיות במובן הזה. כן, אבל זה ויכוח איתו נפרד. אבל לטביסט לא אומר את זה. הרי לטביסט אומר, מה יש מוצר מחייב ולא מחייב, אין אותה חברה. זה לא חברה אחרת. ואין שיפוט חיצוני שאני אמור מן החוץ ואני אומר, החברה הזאת והנורמה המוסריות שלה צודקת, זאת לא צודקת. זה מה שלטביסט, וזה דבר שפרימה פאקה פחות מתקבל על הדעת מהטענה שאין בכלל נורמה מוסריות או שלא ניתן לדעת. ואני שואל את עצמי עכשיו שוב את השאלה. כן. השאלה היא זאת, למה לקבל העמדה הרלטיביסטית הזאת? אז נכון, שהרלטיביסט יכול להגיד, אני מרגיש מאוד טוב עם זה. למה? אני לא כמו הסקפטיקן שחושב הכל מותר. לא הכל מותר, מה פתאום? הכל מותר במסגרת החברה שלי. לחברה אחרת מותר מה שקורה במסגרת שלה. מה שהמוצרות שלה. אז הוא לא מרגיש התפרקות כללית. את אותה פריצה של כל הגבולות. כן? שמרגיש שאני סתם מוסרית או הסקפטיקן המוסרית שנשמע לדבר. כן, אפלטון מדבר הרבה על הסקפטיקן המוסרית. אז על כל פנים הוא מרגיש טוב עם זה, אבל אני שעומד מבחוץ. ואני שואל את עצמי, תשמע, האם זה באמת די בכך? האם די בכך שאני, כמו שעשה רמז קודם, למה זה טוב? האם די בכך שאני נוהג לפי המוסר שלי, אבל אתה נוהג לפי המוסר שלך, ושנינו שווים. ושנינו שווים. מה זה נותן מבחינה מוסרית? השאלה אם זה לא מסוכן. מפני שישנה, כבר הזכרתי את זה ואני חוזר על זה פעם שנייה, ישנה דרך המלך מרלטיביות לסובייקטיביות, מסובייקטיביות לנבואיות. זה דרך המלך. גם מבחינה עליונית, גם מבחינה מעשית. אז אני שוב פעם חוזר לשאלה. מהן הראיות הטובות? מהן הראיות לטובת הרלטיביזם, היחסיות המוסרית? מה היא נותנת לנו? ומה אפשר לתמוך בה? אז אני אגיד לכם. הראיה לכאורה, יש לי אחר כך דבר יותר חזק להגיד בהרבה, אבל בשלב הזה של ההרצאה, הדבר הכי חזק שאפשר להגיד לטובת הרלטיביזם המוסרי, שהוא מסביר את הרלטיביזם העובדתי. זאת תיאוריה שיש לה כוח מסביר. מה הוא מסביר? את העובדות. מה הם העובדות? שבתרבויות יש לנו נורמות שונות, שיפוטים מוסריים שונים, כיוצא בזה. אז זה פשוט. זה גלייך, זה הרציונל העיקרי לטובת הרלטיביזם המוסרי הנורמטיבי. ומה הוא עושה כששתי חברות מתנגשות? מה? שום דבר, כל חברה דואגת לפי מה שהיא עושה, מה שהיא אומרת. הכושים יאכלו בני אדם, כן, אנחנו נאכל פרות. הצמחונים, כן, יאכלו, אני לא יודע מה, האתי של הצמחונים, כמו הסיפור שנדמה לי שלום עליך, הם לא יאכלו כלום, כי הם לא יכולים, כל שהם אוכלים, הם אוכלים גם את החיידקים, לא, מה, החיידקים לא צורות חיים. יש פרודיה, אני חושב, שלום עליכם, על האתי של וגטריאן, שלוקח את הווגטריזם ברצינות. כן, כן. אז יש כמו השיר שתמיר, יש את ינאי הזה, יש לו אח גדול כזה מצחיק, ויש לו אח קטן, בן 4, שיש לו שיר גדול, מה אוכלים לאדם בתרבויות שונות. הוא מצטט נקיים מפה עד פה איזה 15 בתים בעל פה, תמיר שלך, כן?
כן? והוא אומר, הישראלים אוכלים זה את זה, הקניבלים אוכלים זה, ואנחנו אוכלים זה, אבל הישראלים באמת אוכלים פלאפל. זה הפוינט. זה הפוינט של כל השיר הזה, כן. זה הפוינט. אז אני אומר לכם עוד פעם, הרציונל העיקרי לטובת התזה הנורמטיבית, לטובת נון, מה שאני קורא לה, היא שמסבירה את למה יש כאלה, שלא ייתכן שיהיו ערכים משותפים לכל החברה. כמובן זה לא לשאלה למה לא ייתכן, כבר גילה לא טוב. אבל זה בכל זאת נותן משהו. לפיכך, אם אני אצליח, וזה הפטנט שלי בהרצאה, כן? יש בהרצאה הזאת יש שני דברים קוראים שהם שלי, כל הדברים האחרים, הניסוחים הם שלי, הרעיונות הם... לא, אני בעצם, אני תמיד ככה, הייתי גם בתור מורה ככה, אני אף פעם לא יודע מה שלי ומה לקחתי. כן, זה נעקור, ברגע שאני מנסח את זה כבר נהיה שלי, כן? אבל נדמה לי שיש כאן שני דברים שהם שלי. דבר ראשון, הטענה שאם אני מצליח לנגח את עין, את התזה העובדתית, אני לוקח חלק גדול מהרציונל של התזה המתאטית, הנורמטיבית. זה דבר ראשון. עכשיו, איך לנגח אותם? אז יש כמה דרכים לנגח אותם. על כל פעמים אני לא צריך לגויה, אני רק צריך להראות שהיא לא תורה מסיני, שקיימות אפשרויות גם כאלה. קודם כל, איך התחיל כל הדבר הזה? בעת החדשה. בעניין המוסרי, הוא התחיל מחקר תרבויות פרימיטיביות. כולנו בתור ילדים קראנו את הספרים האלה. יש החוקר הזה בועז, כן, שהוא מלומד גרמנית, לפי השם הוא צריך להיות יהודי, אבל לא בדקתי את זה, כן, שבערב בשנות ה-1898, דברים כאלה, חקר תרבויות פרימיטיביות. והיו לו תלמידים, האמת תלמידות כנראה, הוא כנראה חזק מאוד עם תלמידות, סוזן לנגר, כן, קמי קופייגין סמואם, שמעתם על זה, כן, ועוד אחת, מרגרט מיד, כן, שתי תלמידות עשו איזו פופולריזציה מאוד, זה בא קודם כל ממחקר התרבויות הפרימיטיביות. שהתרבויות הפרימיטיביות, כן, באיי הדרום בעיקר, הם חקרו בעיקר באיי האוקיינוס, באיי הדרום, יש להם ערכים מוסריים וערכים כלליים בתמונת עולם לגמרי שונה מאשר שלנו. כן, ככה זה התחילה האופנה הזאת, אחר כך זה פלש גם לתחומים אחרים וכו' וכו'. כן. זאת התחלה בעת החדשה, כמובן שיש לזה שורשים בעת העתיקה, זה סיפור לחוק. כן. אבל ראו נא, מי חוקר את הדברים האלה? מי זה סוזן לנגר ובועז? אבל נשים סתם יהיו. יחסיות. אני אגיד לכם, אני לא יודע אם נשים, בועז לא היה אישה. כן, אבל הם, תסלחו לי, הם בסופו של דבר סוציולוגים. אנתרופולוגים, אנתרופולוגיה היא ענף בעצם של הסוציולוגיה, שהיא מכסת לחברות קדומות, תוך הדגשה גם של בודדים שאינם בסוציולוגיה. כולנו יודעים מהי רמת המחקר של מדעי החברה, של הסוציולוגיה, של האנתרופולוגיה וכל אלה. כולנו יודעים, כבר לא מדבר על פסיכולוגיה. שהם עושים את אותם השגיאות, תודה רבה, שעשו הפיזיקאים לפני 80 או 100 שנה, הם עושים היום. לייבוביץ' אמר שהפסיכולוגיה זה המדע הכי מדויק אחרי המיתולוגיה. אחרי המיתולוגיה, כן, נכון מאוד. והסוציולוגים ככה יכולים להגיד שחלק מהמחקרים האלה יש לפקפק באמינותם, שהשוני הוא כזה גדול בין תרבויות שונות. בגלל האופי של המחקרים האלה, כן, שעל זה הבדל חוץ.
אני מדבר על זה הרבה בקורס מתודה מדעית. אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו כולנו יודעים שכשאתה חוקר תרבות או חברה, אתה לא תמיד נזהר, וזה, אני לא אומר את זה בצורה ביקורתית, אני הייתי חוקר ככה, גם קרוב ודאי שזה יחד גם עליי. אני מכניס את האידיאולוגיות שלי, את האמונות והדעות שלי, אל תוך המחקר המדעי. זה קורה אפילו בפיזיקאים. אבל ודאי, בפיזיקה, בכל זאת הבקרה של העובדות, של הניסוי, וכל מיני דברים כאלה, וזה נראה קצת יותר טוב. אבל שם אין בקרות כאלה. ולכן מה שנראה כתוצאה של מחקר הוא מוטה, בייס, איך אומרים בעברית? מוטה, בייס. בעברית אומרים בייס, ובאנגלית אומרים מוטה. רבים צודקים, ערבים, משום מה יש להם כוח שכנוע, גם על אנשים הגונים, לא רק אנשים שמקבלים כסף או דברים כאלה. שהם כוח שכנוע אדיר, מה שלנו אין. זאת היא תופעה. טוב, לא פעם יכולים להיכנס. תופעה הזאת וכולי וכולי. אני משער שהחוקרים האלה שהלכו ליד הרום וחקרו את החברות האלה, אז הם במידה לא קטנה מושפעים מנטיות ליבם, הם מהסימפתיה הגדולה. האלה הם אנשים יפים, נחמדים, מסודרים, חמים, כן? איך נגיד שהערכים שלהם נוחלים משלנו? מה יש אם הם נוחלים פעם איזה שבוע? מה קרה? מה קרה? עושים מדורה, אז מה יש? כן, בין כך ישנה מדורה, אז בוא נטיח אותו מה. כן, אז כן. אז יש לפקפק בתוצאות של המחקרים האלה. יש גם סיבות אובייקטיביות. אנחנו יודעים שמדעי החברה מתקדמים הרבה פחות ממדעי הטבע למשל, או ממדעי החי אפילו, ביולוגיה, רפואה, בגלל שהחומר שהם חוקרים, נושא המחקר, הוא הרבה יותר קשה. מי שהיה תלמיד שלי בתיכון ד' אז יודע שהייתי אומר תמיד, להבין, לעשות הוכחה בגיאומטריה או לפתור את משוואה ריבועית, זה דבר הרבה, זה דבר טריוויאלי, זה גם בוא נראה אותך כותב מאמר על איזה תהליך היסטורי. כן, מבין מה זה תהליך היסטורי, זה דבר הרבה יותר פרמטרי. כן, והרבה יותר שוני. שדה המחקר פה הוא הרבה יותר קשה. אבל אני לא כל כך מאשים את החוקרים. אבל אני רואה שתוצאה מזה שאפשר על התוצאות שלהם פחות לסמוך. אני גם אומר את הדבר הבא, שאו שהרלטיביזם הכללי לא חל על האמת, אז אין לי שום סיבה לחשוב שהתוצאות של המחקרים האלה הם אמיתיים, חוקרים אחרים היו מגיעים תוצאות אחרות. הרי זה רלטיבי, לא? רלטיבי. בתקופה אחרת היו מגיעים לתוצאות אחרות. חוקרים אמריקאים היו מגיעים לצורה אחרת מחוקרים צרפתים שיש להם איזה שידור אקזיסטנציאליסט בראש, כן? אז ייתכן מאוד שאם התזה שהיא הרלטיביזם הכללי, כן, כן, לא חל על האמת, אז מה בעצם אתה משווה פה? אם הוא חל על האמת, כן, אז גם כן יש בעיה עם זה. כי אז אתה אומר שאם זה חל על האמת, מה הרלטיביזם על האמת, אז בוודאי שחלק מהתוצאות הן שגויות. כי הרלטיביזם אומר בדיוק את זה. נכון? כשאני אומר שהאמת היא משנה מחברה לחברה, זאת אומרת, חברות מסוימות, למשל חברת החוקרים מאוניברסיטה, מה היא אוניברסיטה של לנדבר וכל אלה, שכחתי, היידלברג או משהו כזה, זה היה המקור, מה אני חושב. אז זה המסורת שלהם, מסורת אחרת, אתה מביא לה, זה תוצאות אחרות.
אז יש פה בעיה גם לוגית. אם R חל על האמת, זה לא טוב. אם R לא חל על האמת, זה לא טוב. יש גם לומר את הדבר הבא, כן, בעניין הזה, כן, לגבי זה, כן. זה דבר שאני אזכיר אותו רק בקיצור ורק ליודעי חן. ישנו לוגיקן ופילוסוף אמריקאי אדיר, וילארד ון אורמן קוויין, שהוא כתב בין השאר ספר שנקרא Word and Object. Word and Object, ספר מאוד קשה אבל ספר אדיר, כן, Word and Object, שבו הוא טוען שיש under determination, תת-עיכבות של התרגום הרדיקלי משפה לשפה. מה זה תרגום רדיקלי משפה לשפה? כי אין לך דובר דו-לשוני. אם יש לך דובר שגדל ויודע מיליארדותו את שתי השפות זה סיפור אחר. אבל למי אין לך חוקר כזה? אתה בא עם השפה שלך לשפה לא מוכרת ואתה רוצה לתרגם בלי מתורגמן. אז יש תת-עיכבות, מה שאתה חושב שהוא מתכוון, הוא לא מבין. זה דבר רגיל בכל משפחה. זה תן אדם הכי לוגי, זה תן לתת-העיכבות של התרגמה רדיקלי. כן. ולכן, דוידזון, שהוא חושב מאוד מיוחד, מיישם את השיטה הזאת, לכל העניין זמן להיכנס, על המחקרים האנתרופולוגיים האלה, והם אומרים, חבר'ה, החבר'ה האלה, שחוקרים את התרבויות הפרימיטיביות האלה, לא מבינים מה הם מדברים שם, הם בכלל לא מדברים על מוסר. אנחנו מפרשים את זה בתור מוסר, אבל המחלות שלהם יכולה להיות בדבר אחר לגמרי. כן. אז זה גם כן ארגומנט שאני לא יכול להרחיב אותו, בהזדמנות אם תרצו שאלות אני אענה עליהם, מה אני יודע. לשנים רבות ממתי שקראתי את הספרות הזאת. כן. אגב, כל מה שאני מרצה היום זה לא המקצוע שלי, זה מין דבר שהתחלתי להתעניין בו בחודשים האחרונים. כן. המקצוע שלי הוא פילוסופיה של המדע. כן. מידה מסוימת של פילוסופיה של הזמן. אז ראו רבותיי, יש סיבות טובות מאוד לפקפק בתזה עין, בתזה עובדתית. ואז אם אין לפקפק בתזה עובדתית, אז ניתן לרציונל, שאני כמעט רואה אותו בתור רציונל יחידי, של התזה המטאטית. שעניינה יהיה להסביר למה העובדות הן כאלה. כן. אז זה הביקורת האחת. בן שלום. נשים עליי פה. בבקשה, אני קשר אומר פעם, בבקשה. הארגומנט העיקרי שלי, אתם מוצאים אותו בקצה התחתון של העמוד לפניכם, כן, יחסית מאוד נורמטיבית, ביקורת ראשית, כן, הוא הדבר הבא, שהתזה המטה-אתית, עכשיו אני מנתק את זה לגמרי מהתזה העובדתית, התזה המטה-אתית היא לגמרי שגויה, התזה הנורמטיבית המטאטית, היא שגויה מיסודה, בגלל שהחבר'ה שעושים את התזה הזאת לא מבינים מה זה מוסר, מה זה מערכת מוסרית. אם היו מבינים מה זה מערכת מוסרית, הם לא היו חולמים בכלל לעלות תזה כזאת, אלא הם היו רואים מיד שלמערכת מוסרית בכלל אין אלטרנטיבות. ואם אין אלטרנטיבות, אז ממילא הרלטיביזם שאומר שכל אלטרנטיבה היא תופסת בקהילה שלה, בתקופה שלה, במקום שלה, באזור שלה. אם היו מבינים שאין אלטרנטיבה בכלל, אז מה יהיה רלטיביזם מוסרי? אולי יהיה רלטיביזם אסתטי, על זה נצטרך לדבר לחוד.
כן, אולי יהיה רלטיביזם פילוסופי ובבניין האמת, רלטיביזם קוגניטיבי. אני לא יודע. אבל רלטיביזם מוסרי לא יהיה. מפני שהמוסר הוא דבר מאוד מיוחד. הוא שונה מכל התחומים האחרים, למרות שיש לו נקודות מגע עם תחומים אחרים, כמובן יופי, זה התחום האסתטי, כמו שהסברתי לך, כמובן יופי, כן? יש לו נקודות מגע עם יופי גם בתחומים אחרים, אבל הוא תחום מאוד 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 מיוחד. כן. וזה מתחיל אולי מזה שמערכת מוסרית בכלל עניינה היא לא במצוי. לא לתאר את המצוי, לא להעריך את המצוי, אולי להעריך כן, אני חוזרת, לא לתאר את המצוי, לא להסביר את המצוי. עניינה הוא ברצוי. ברצוי. אז זה מאפיין אחד של מערכת מוסרית. בעצם עניינה של המערכת המוסרית היא להביא אותך, לסייע לך, להעלות לך מורה דרך, להגיש מהו הרצוי וכיצד עליך בהתנהגותך המוסרית להביא את הרצוי למצוי. את המצוי למצוי. לתקן דבר סטטי שמתגלה בערכים שאני מרצת ידי חובתי, זה דבר לא מוסרי. המוסר תמיד מעמיד לפניך דרישות. זה מאוד מעניין שהדרישות המוסריות תמיד צריכות להיות יותר גבוהות, א', מהמצב, הדרישות המוסריות אליך למשל. צריכות להיות תמיד יותר גבוהות מהמצב שבו אתה נמצא כעת, עניינם הוא לשפר אותך. כן? זה יותר גדול מהמצב שבו אתה נמצא כעת, להעמיד לך דרישות, לך תלמוד יותר תורה, לך תיתן יותר צדקה לעניים, לך להיות יותר נחמד לאשתך, בעצם אני לא יודע מה גר, אבל לא חשוב. כן, אז דברים מסוג זה, כן? תעמיד לשים אותך לרמה יותר גבוהה קצת. אבל הוא לא יכול להעמיד אידיאל יותר מדי גבוה, כי אז האנשים רואים את עצמם פרודים, זה לא שייך אליי, אני לא יכול לעשות את זה. המתח בין הרצוי למצוי חייב תמיד להיות. אבל לפי עניות דעתי, אם המתח הזה הוא גדול מדי, אז כל העניין הופך לעורבא פרח וברכה לבטלה. המוסר תמיד מעמיד בפניך דרישות. הדרישה הוא להשתפר, לעשות את הדבר המצוי אצלך חבריך, בחברה שלך, במדינה שלך, כן? לשפר אותו ולעשות אותו לרצוי. הרצוי אף פעם לא נגמר. אף פעם לא נגמר. צריך תמיד להתקדם בצעדים קטנים. תעשה לקפוץ יותר מדי גדולות, תרצה לעשות את בני אדם במכה אחת במלאכי השרת, תפשוט את הרגל. תפשוט, ואנחנו יודעים את זה. שכל מיני כתות, דתיות, משיחיות, דברים כאלה, הם מעמידים דברים יותר מדי גבוהים, בסופו של דבר יורידים בדיוק, הם נותנים תוצאה הפוכה. ובכן, מערכת מוסרית. א', עניינה איננו במצוי, אלא כדי להפוך אותו לרצוי. ב', הפער בין המצוי לרצוי צריך תמיד להיות קיים, אבל לא יכול להיות יותר גדול מדי. והנקודה העיקרית היא שכל המוסר, לפי עניות דעתי, דרך אגב, חלק מהפילוסופים לא מסכימים עם זה, לפי עניות דעתי, סובב סביב מושג הערך. קיימים ערכים מוסריים. הטוב, המועיל, החסד,
אבל כל מיני ערכים מוסריים כאלה, כן, הצדק, שכחתי ממנו מסכן, כן, הצדק, כולם הם ערכים מוסריים. והמוסר מעמיד אליך את הדרישה להגשים את הערך, כל אחד מהערכים, כל פעם יותר טוב. לעשות להגשמה יותר מלאה של הערך. דרך אגב, באותו אופן, יחד עם התפתחות האנושות, התפתחות התרבות, הם לא נעצרת על ידי מהמורות, כגון הלגטיביזם. כן, אבל התרבות האנושית מתקדמת במידה מסוימת לקראת הערך. תחשבו על סיקור העבדים, תחשבו על הדבר המגונה הזה שנקרא כן, מעמד האישה, כן, הפמיניזם, כן, תחשבו על זה. אז אין שום ספק בכלל שבגדול, תשמעו, בכל רגע יהיו לך אולמרטים, כן, אין שום ספק, אולמרטים, כל רגע יהיו לך כאלה, כן, אבל בסך הכל החברה המערבית, ועל זה אני מדבר, בסך הכל אחרי שחרור העבדים ושחרור האוסר ובכל זאת הכפר הגלובלי שבו אנשים מפה ואנשים משם. החברה משתפרת? בסך הכל אין שום ספק שמשתפרת, אלא שהיא נופלת כל פעם בכל מיני פחים. בכל מיני פחים, אחד אני אזכיר עוד מרגע עוד פעם, אחד הפחים האלו, הרלטיביזם המוסרי. שהחברה נופלת בתוכו, ואחר כך היא נגררת יחד עם הרלטיביזם המוסרי, אל סובייקטיביזם מוסרי, ואל הניהיליזם המוסרי. כן, אז המושג סובב סביב מושג הערך. עכשיו הערך, אני לא אכנס עכשיו להגדיר מה זה ערך, הערך הוא דבר שבין השאר, זה לא הגדרה שלו, אבל תכונה שלו, היא שהוא מעמיד לפניך דרישה. אם הוא לא מעמיד לפניך דרישה, הוא לא ערך. זאת אומרת, דרישה, מה זה הדרישה? להתקדם, אני לא יודע להכתיב את הערך, אבל להתקדם לקראת הערך. עכשיו, לקחתי משהו, המשקפיים שלי. גנבו לי את המשקפיים. אבל הם היו למצח שלך. מה, המצח נכנס לכיס או הכיס נכנס? עוד באופן יחסי. אני לא שכחתי משהו. כעת, לפי הסדר שלא יהיה כאן בלגן, כן, אני מכיר שקיימות מערכות שונות. הן שונות בהתנהגות שהם אומרים לך להתנהג, ובדרישות, הנה יש פה כן. השוני קראו בערכים, בדירוגם, בהכרעה ובהתנגשות ביניהם. אני מודה בזה, אין שום ספק בדבר, אני לא צריך את מרגלת מידליק לדבר הזה. השאלה שאני שואל את עצמי, האם המערכות השונות האלה הן כולן מוסריות? אם השוני, ואפילו שוני בהתנהגות, הרי יכול לתת התנהגות בצורות שונות ויש התנהגויות שונות. האם השוני הוא מוסרי? ועכשיו בא השפיץ לכל ההרצאה הזאת, לפי דעתי, כן, שכשאתה מחפש מה זה מערכת מוסרית, התנאי הכרחי למערכת שתהיה מערכת מוסרית, לא מערכת תיאורית, לא מערכת פוליטית, לא איזה מערכת שעוסקת בבני אדם בצורה זו או אחרת, אלא מערכת מוסרית, שבגלל המחויבות שאתה דורשת ממך אליה, אתה לא יכול להיות ניוטרלי לפניה, אתה צריך להחזיק את כל המערכות האחרות ששונות מהותית משלך כמוסריות או כבלתי מוסריות.
התחיל כל הדברים שרציתי להגיד היום. שאם אתה אדם מוסרי, אז אתה צריך להחזיק במערכת מוסרית מסוימת, והמערכת המוסרית האלה אומרת א', ב', ג', ד', תתנהג כך, תעשה כך, הנה מרחים, זה צודק, זה לא צודק, זה מותר, זה אסור, כן? זה חסד, זה עוולה. אבל בין כל הדברים האלה, א', ב', ג', ד', היא אומרת את הדבר הגדול הזה, שאתה חייב למערכת שלך להחזיק כל מערכת אחרת ששונה באופן מהותי משלך כבלתי מוסרית או כמה מוסרית. אז מבחינתך אין אלטרנטיבות מוסריות. ברגע שאתה אדם מוסרי יש לך רק מערכת מוסר אחד. יום באי זה לא חתונה קתולית. אנשים ממילים אפילו את דעתם. ראינו? כן? כבר ראינו? זה לא חתונה קתולית. אתה יכול להכניס את המערכת שלך, בבקשה. אבל כל מה שאתה מחזיק במערכת שלך, אתה לא יכול להכיר במערכות אחרות, אפילו הן קיימות. אתה לא יכול להגיד עליהן שהן מוסריות. אתה צריך להגיד להן שהן אנטי מוסריות, או מינימום שאתה תגיד להן שהן לא נוגעות למוסר. אנטי מוסריות פשוט הן בלתי מוסריות. המוסריות שהן לא נוגעות למוסר. תסביר למה? זה חלק מהגדרת המוסר. אם אתם לא מקבלים את ההגדרה הזאת, אתם לא יכולים לקבל את החלק שאומר את המחויבות לערכים. ואתה לא מקבל את המחויבות לערכים, אתה לא מקבל את 20 הדרישות. הכל הולך מקשה אחת. למה זה הכרח? מה? מפני שהנאמנות שלך היא למערכת שלך. זה כל העניין. שהנאמנות שדורשת ממך למשל מערכת מדעית. תשמע, אתה הולך לוועדה, אתה עושה מעשה, אתה לא נאמן לחוק הגרביטציה. אתה לא מעוניין, לא נאמן, לא מחויב. אין לך נאמנות, אתה מקבל את זה שאתה סבור שהוא נכון. כן. פה אין דבר כזה. אם אתה לא סבור שזה מחייב אותך, זה לא מערכת מוסרית. יש כמובן שתי שאלות לשאול. ובזה אני מסיים את ההרצאה. כמה דיברתי עד עכשיו? שעה ו-20. שעה ו-20. תוך 10 דקות אני מקווה ואם ירצה השם לגמור. לענות לשאלות. אבל יש שתי שאלות, צריך לענות עליהן מיד. אני שואל דבר עצמי. דבר ראשון, מה זה שוני מהותי? כן, מה זה אמרתי? שונות באופן מהותי שלך. מה זה שוני מהותי? מה זה שוני לא מהותי? כן. שאלה שנייה, אם יש שוני מהותי, אז מה אתה צריך לעשות בנידון? מה אתה צריך לעשות בנידון? אז הנה אני רואה שיש לי מערכת מוסרית אחת, ואני רואה שלך יש מערכת אחרת, אני קורא לה לא מוסרית, או לפחות המוסרית. מה אני צריך לעשות? אמרת לדבר רק על הרצוי, לא על ה... רגע, מה רצוי שאני אעשה לגביה? בסדר? מה רצוי שאני אעשה לגביה? לשלוט אותך בביצים, מה? לאכול אותך. מי אמר את זה? מה עליי לעשות בעניין הזה? לא, אני מדבר אחר כך. מה המשמעות האופרטיבית של מערכת אחרת שהיא לא מסתדרת עם המערכת שלך? באופן מהותי. כן. כן. לא מה משמעותי, היא מערכת שהיא אנתרופולוגית, אולי שהיא מערכת של כללי התנהגות, אין לה שום קשר למוסר. אין לה שום קשר למוסר. כן. יש כמובן את המקום במערכות דתיות, זה לדבר על הדת המוסר, על זה פעם דיברתי קצת. כן, אבל אני רוצה להיכנס לסוגיה הזאת. אז בואו נתעלם מהסוגיה של דת, לצורך העניין. מבחינה זאת, אגב, כדאי בכל זאת להעיר שהמערכת דתית במובן בעניין הזה דומה למערכת מוסרית. אם אני דתי יהודי, אני חושב שהנוצרים טועים. כן, אני חושב שהמוסלמים טועים, בוודאי שאני חושב שהפגנים טועים. כן, אבל יש כאן נקודה. כן. כי אותם
אותם האלה שיש להם, שהם פנאטים למערכת שלהם, ואני לא מדבר על הצד היהודי במקרה הזה, אלא דווקא הלא יהודים, מהאינקוויזיציות ומהמוסלמים הקנאים של היום, אז הם חושבים שיש להם את הרשות המוסרית לכפות על אחרים בכוח אני אסביר לך בדיוק, על זה בדיוק רציתי לדבר, אתה מתפרץ לדלת פתוחה, אני הדלת פה, אתה מתפרץ לדלת פתוחה. אני חוזר לשאול על שתי השאלות האלה. שאלה שאני לא אדבר הרבה, כמעט לא אזכיר אותה, היא מה זה הבדל מהותי, מה זה הבדל לא מהותי. והשאלה השנייה, מה עליי לעשות, או איך עליי להתנהג כלפי המערכת השנייה. כן. ובכן, דבר ראשון, ותכניסו את הדבר הגדול הזה, הראשים הקטנים האלה. כן, תכניסו את זה, כן. דבר ראשון, מה זה שוני מהותי ומה צריך לעשות בנידון, זה דבר שהמערכת שלך צריכה להגיד ולא המערכת הטבעיזם המוסרי. מה נחשב לשינוי מהותי ומה לא, כן? ומה אתה צריך לעשות בעניין המערכת השנייה או מערכות האחרות, כן? זה תכונות של המערכת שלך, אתה תשאל את המערכת שלך מה לעשות בעניין הזה. אתה לא תשאל את הרלטיביסט המוסרי. אתה לא תשאל מה יגידו, מה אומרים בעניין הזה עם מערכות אחרות. כן? כי המערכות אחרות אין לה משמעות מוסרית או להפך, יש להם אולי משמעות אנטי-מוסרית. כן? למוסר אמיתי אין אלטרנטיבות בשום דבר הכרוך במוסר. יש דבר כזה, מוסר אמיתי? בוודאי, אותו מוסר שאני בחרתי בו. בוודאי, לא אין מוסר אוניברסלי. יש את אותה מערכת שהיא שלי. המערכת המוסרית היא תיאורטית. שלי, אני מדבר עליי, על איך אני מדבר, באמת. אתה יודע מה שבטהובן אמר, אמרו לו שהמוזיקה שהוא כותב לקולות במיסה סולמנית לא מתאימה לקול האנושי. אז הוא אומר, אתה מבלבל את המוח, אלוהים מדגן בתוך האוזן החירשת שלי, אז אני שומע את מה שאתה אומר, מה? כן, ודאי שאני דואג רק לעצמי. מוסר מציג צביעה אליי. אני לא מכה על חטא על החזה שלך. זה מה שעושים הפנאטים שמינדי. הם מכים על חטא על החזה של האחרים. אני מכה על חטא על החזה שלי. אומר, אני עושה את זה, לא תגיד שאני האחרון שעושה את זה. אבל אני חושב שלא צריך להכות על חטא על החזה של האחרים. תבינו רגע את הלוגיקה של העניין הזה. המערכת שלי בניגוד למערכת מדעית או למערכת פילוסופית כללית, ונראה מה המצב במערכת אסתטית, אז יש לי נכות. המערכת שלי מציגה תביעות אליי, ואחת התביעות היא לא להכיר בשום מערכת ששונה מהותית משלי כמערכת מוסרית. אולי היא קיימת, אני אחר כך יש עבודות. למה לא להכיר? זה מה שהמערכת דורשת, שהיא דורשת נאמנות, מפני שהיא דורשת ערכים, והערכים הם תמיד ערכים שלי. עכשיו, מה זה שונה? סליחה, זה במובן מדעי קונסיסטנטיות או מה? מאיפה תקפות לדרישה הזאת? קונסיסטנטיות מדעית, מה? תקשיב, בוא נאמר כך, כנראה שהנקודה הזאת היא קשה, בוא נגיד ככה, מעשית, אנשים לא בוחרים במערכת מוסרית, כמו שהם לא בוחרים במערכת דתית, אם הם נולדים יהודים או נוצרים. בן אדם לעתים רחוקות מאוד ממיר את דעתו מטעמים אידיאולוגיים, כן. אז מעשית זה לא קורה, אבל עקרונית המערכת המוסרית כמו המערכת הדתית היא אובייקט לבחירה. אתה יכול לבחור בזה, אתה יכול לא לבחור בזה, אתה לא יכול לא לבחור בכלל. אם אתה לא יכול לבחור, אם אתה לא בוחר בכלל, אתה נמצא במצב אחר, אני לא אדבר עליו כרגע.
אם במערכת אחרת, תלך לפי המערכת שבחרת בה. אבל אם בחרת במערכת פלונית, אתה מחויב כל זמן שלא ויתרת עליה, זה לא חתונה קתולית, כפי שאמרתי, אתה מחויב למערכת הזאת, המערכת הזאת מחייבת אותך שלא להכיר במערכות אחרות, אפילו אם קיימות, לא להכיר במוסריותן של מערכות אחרות. זה לב ליבו של המוסר. בזה המוסר מתאפיין ושונה מכל מיני דברים אחרים. אז עכשיו, מה זה שוני מהותי? אז אתה תתייעץ עם המערכת שלך. בדרך כלל, יש תחום מסוים שהמערכת שלך אומרת לך, תשמע, אם הבן אדם הזה, תשמע, לא אוכל בני אדם, אבל הוא מציק קצת לבני אדם. אז שאלה כמה הוא מציק. כן. כן, עוד דברים מסוג זה, המערכת שלך תגיד לך דברים כאלה, ואני לא אכנס לסוגיה הזאת, כי היא קצת מורכבת. אבל עקרונית היא לא חשובה. כן, ישנו בתוך המערכת שלך, מה זה נקרא, מהו הלב למערכת. לפעמים זה מוסר על פי כוונות. אז לב המערכת שלך הם הכוונות שיש לך במעשים. לפעמים המערכת שלך היא מערכת של מוסר על פי תוצאות. כן? ואז השוני מהותי יחשב בתוצאות. לפעמים המערכת שלך היא מערכת משולבת בין תוצאות לבין כוונות. כן? אז במקרים כאלה המערכת שלך היא תגיד לך מה שונה מהשילוב הזה. אבל שהרבה יותר מעניינת היא השאלה השנייה. לשאלה השנייה יש שם. אתם זוכרים מה השאלה השנייה? מה הייתה? מה לעשות, מה עליי לעשות במערכות אחרות. התשובה הכללית היא מה שהמערכת שלי אומרת לי לעשות. כן, זאת התשובה. כן, אבל איך קוראים לשאלה הזאת? שאלת הסובלנות. שאלת הסובלנות, how tolerant should I be towards incompatible, שונות מהותית, incompatible, other systems, which necessarily I call amoral or immoral. כן, כן. זאת היא שאלת הסובלנות המוסרית, דומה על שאלת הסובלנות הדתית, אבל לא זה העד. מה יש לנו? והנה, הרלטיביסטים למיניהם אומרים שיש נימוק שני לקבלת הרלטיביזם המוסרי. שאלתי אתכם קודם, מה אפשר להגיד לטובת? מה אפשר להגיד לטובת הרלטיביזם המוסרי? אמרתי לכם שהוא מסביר את העובדות המוסריות. העין. אתם זוכרים? ראיתי שזה לא פשוט, מה גם שתפקידה של מערכת מוסרית היא כמובן לא להסביר, אלא לחוקק. להגיד לך מה לעשות. לא להסביר. כן. אבל הרלטיביסטים יש להם נימוק אחר לטובת העניין. אחת הביקורות שלי על הרלטיביזם בכלל הייתה ביקורת פרגמטית. למה זה מוליך? אז הם עונים לי בתשובה פרגמטית. שזו מנהל מלחמת בני חושך. בוודאי, זה מוליך לסובלנות מוסרית. זאת אומרת, שהרלטיביזם אומר שכל המערכות המוסריות מחויבות לסובלנות מוסרית, זאת אומרת, היות שמכירות במערכות אחרות כמערכות מוסריות, הן חייבות להיות מוסריות כלפיהן. כמובן? אז עכשיו אני רוצה לענות לשאלה הזאת, ובזה תלכו לאכול. כן. כן. אז מי שרוצה ללכת בשימוש, אני אתן לו גם כן, תלכו לאכול. אז התשובה היא זאת. קודם כל הערה מוקדמת, כן? אני בכלל לא מכיר במערכות אחרות, בתור מערכות מוסריות,
אז השאלה לא מה אני צריך להיות סובלני כלפי מערכות מוסריות אחרות, אלא אם אני צריך להיות סובלני כלפי מערכות אחרות. תוציאו את המילה מוסריות. כי יש רק מערכת מוסרית אחת, לפי מה שהסברתי, אותה מערכת שאני נאמן לה. שאני תיאורטית, אבל לא מעשית, בחרתי בה. כן. אז זאת אנחנו נאמר, זה תמונת היסוד. למעשה, רבותיי, יש לעיין בדברים הבאים. דבר ראשון, האם סבלנות היא דבר טוב בלי ערבון מוגבל? נו, הנה, אני צריך להיות סבלני כלפי מה שהסינים עושים בטיבט. יש להם מערכת ערכים אחרת, באמת יש להם מערכת ערכים אחרת. אני חייב להיות סבלני? באמת? סבלנות זה דבר טוב באופן בלתי מוגבל? לא. מה פתאום? לפעמים סבלנות זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. העולם הוא סבלני כלפי איראן, ואני לא צריך להגיד לכם מה שקרה לפני 60 שנה. 60 שנה. לא צריך להגיד לכם. כן, כמה שנים יש. כן. אז היו כל כך סובלניים, וקמברלן אמר, הוא אחר מאיתנו, כן, מה אפשר לעשות? ניתן לו לעשות מה שהוא רוצה, אנחנו נהיה סובלנים, נעשה אנחנו מה שאנחנו חושבים, הוא יעשה מה שהוא רוצה. כן, כן. אז זה כלל לא ברור שסבלנות היא ערך מוסרי ללא תנאי בכל המערכות, בוודאי לא במערכת שלי. אז זה דבר ראשון. אתה מדבר על סובלנות. סובלנות, כמובן, tolerance, not patience. God, Lord, give me patience. לא God, give me patience to be tolerant. יפה מאוד, יפה. שמעתי חנה, יפה. אז רונה, רבותיי, אני כל בטוח שסבלנות בערבון מוגבל זה בכלל לא נכס. זה לא נכס מוסרי. צריך להחליט למה להיות סובלני ומה לא להיות סובלני. ומי אומר לך את זה, אם מדובר בענייני מוסר? המערכת שלך. זאת היא נקודה אחת. נקודה שנייה, שצריך לזכור אותה בעניין הזה, כן, כן, היא שכדי להחליט למה תהיה סובלני ומה לא תהיה סובלני, תתייעץ למערכת שלך. אני בטוח שמערכות אחרות, שאני לא רואה אותן כמוסריות, אבל הם יגידו דברים אחרים. כן, מערכות אחרות יגידו שצריך לתת לפלסטינאים לא מדינה סתם, אלא את כל ארץ ישראל. לפי את המערכת להם, זה מגיע לפלסטינאים. ואני לא מדבר שרק הפלסטינאים אומרים את זה, חבר'ה נחמדים, ישראלים, קוראים לחבר'ה האלה יפי הנפש. יפי הנפש. אז יפי הנפש הופכים בסובלנות אוניברסלית, אבל זה עובד הפוך. סובלנות אוניברסלית היא סובלנות כלפי אחרים שלא סובלנים כלפיך. זה מין דבר כזה. לא כי הסובלנות האוניברסלית. סובלנות כלפי אנשים שלא סובלנים כלפיך. על כל פנים, מה תהיה סובלני ומה לא תהיה סובלני, זה דבר שהמערכת שלך. והמערכת שלי, פחות או יותר המערכת היהודית המוסרית, המסורתית, או אם תרצו המערכת ההומניסטית המערבית, שמבחינה זאת אין ביניהם הבדל. זה מעניין מאוד, שמבחינה זאת, מבחינות אחרות יש הבדלים דומים, אבל מבחינה זאת אין הבדל בין מערכת היהדות, כן, אפשר לדבר על מערכת היהדות, יש כל מיני תלמידי חכמים, כל מיני שיטות, וקבלה, ומיסטיקה, ואירוני, וכל מיני חבר'ה כאלה שונים, כן. אז יש כל מיני דברים, אבל בסך הכל, מבחינת ההוראות לגבי הסובלנות, כן, אז המערכת ההומניסטית והמערכת היהודית אומרת פחות או יותר אותו דבר. שאתה לא צריך להתערב. בדרך כלל
יפה הנפש באופן כללי, אני לא מדבר עכשיו בעניין הנפש של בניין היהודים, אלא יפה הנפש כללית, ואתה שואל אותם מה זה סבלנות? סובלנות, סליחה, אז מה הם אומרים לך? סובלנות זה אי התערבות. זה אי התערבות. אל תשפוט את הקניבלים. בוודאי אתה תשלח אוניות קרב שיפציצו אותם ויביאו שם מיסיונרים שירגיעו להכיל אותם לא לאכול את השבויים. תן להם לעשות מה שהם רוצים, זה נקרא סובלנות. לספר. אל תעשה התערבות, אל תתערב, זה מה שאומרים לפי הנפש, הם מפרשים את הסובלנות לא כדבר תיאורטי, אלא כהחלטה שלא להתערב בעסקי האחרים. זה שהאחרים אוכלים אחד את השני, והורגים וטופחים אחד בשני, ועושים טיבט, ועושים מה שעשו לארמנים, ועושים מה שעשו לכל מיני חבר'ה אחרים, זה, יפה הנפש אומרים, אני מגנה את זה, זה לא יגנה. סיניס חיים, זה לא יפה, כן? זה סמקניש, אבל אל תתערב. ועכשיו אני רוצה לומר לכם, וזה אני אומר, שעצם אפילו אם אתה חושב שסובלנות באופן כללי זה דבר עצמי, ושהיתרון של הרלטיביזם המוסרי הוא שמוליך לסבלנות, סובלנות, לא סבלנות, ושזה יתרון שלה, אז אני אומר לך ככה, היות שהמערכת הרלטיביסטית מכירה במערכות שונות כשוות, אז היות שבפועל לא כל המערכות הן סובלניות, חלק גדול מאלה, רובם הם לא סובלניות, לכן הסובלנות לא יכולה להיות דבר טוב באופן אוניברסלי, למרות מה שיפי הנפש חושבים. עוד פעם. כן. היות שיפי הנפש חושבים שסובלנות זה דבר טוב באופן אוניברסלי, והיות שהסובלנות, שהתזה התיאורטית וגם התזה העובדתית, אבל כרגע נדבר על תיאורטית, מכירות בכך ששום דבר איננו תופס בכל התרבויות, בכל התקופות, בכל הקהילות, בכל המערכות המוסדיות, לא דיברתי בכלל היום על מערכות מוסדיות, אני מדבר בפעמים הבאות, על conceptual systems, על מערכות מוסדיות. אז היות שהתזה מוזיקלית ככה, אז ברור בוודאי שהיא לא יכולה לטעון שסובלנות זה סובלנות. זה דבר טוב באופן אוניברסלי. אבל כל אדם קובע לו את הנושאים כלפיהם הוא סובלני. לא כל אדם, כל אדם זה סובייקטיביזם. אז אני סובלני כלפי אתה שאתה מכה את בנך, אבל אני לא אהיה סבלני כלפי מישהו אחר שמכה את אשתו. אבל אני בוחר לי את הנושאים, אני סובלני כלפי... לא, אתה לא בוחר את המעשים, אתה בוחר, אם אתה לא מוסרי, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אם אתה מוסרי, אתה בוחר במערכת מוסרית שלמה, שבתוכה יש ערכים וקשרים ביניהם ולוגיקה פנימית משלה. אתה לא בוחר באספקט מוסרי בודד אחד. לא, אני מתכוון